שים עין, שים עין. לא צריך. לאט לאט שלוש פריצות על הפנים. לא, אני אחר כך מראה לו את הסרטון, ואולי כולם... קח מהערימה בצד. כן, אבל אני אמרתי איך עוד מים. אה? איך עוד מים. כן, קח מהסוף, קח מהסוף, קח מהסוף. שים מים, למעלה. פה. שים מים, פה, פה, פה. פה, ועכשיו אתה בא לכיוון השני, אתה מביא את הכל. זהו, זהו, זהו. עכשיו אתה מביא הכל לכאן. לפה. לאיפה המים? לא, אתה מביא למים. תבוא הפוך, תבוא הפוך. זהו, סובב אליך, כן. זהו. לאט, לאט, שלא אספריץ עליך, לאט. נמשך לנו. פה ככה, פה. תעשה ככה, בחי.